יושבת ראש מפלגת העבודה, מרב מיכאלי. שלום טל, איזה כיף. אז קודם כל ברכות על זכייתך בתחילת השבוע. אני רוצה לשאול אותך דבר ראשון, מה תפקיד החלומות שלך בממשלה הבאה? זה מאוד תלוי איזה ממשלה זאת תהיה. אני קודם כל יש לי, את יודעת... נגיד יש ממשלת, עזבי, קצר, יש לך ממשלת חלומות? מה הג'וב שאת רוצה להגיע לה? החלומות שלי זה ממשלת לא ימין, החלומות שלי זה ממשלה שמתניחסת לאזרחיות והאזרחים שלה בשוויון ובאכפתיות ומטפלת בהם. אני באמת ובתמים, את יודעת, אין משרד בממשלה חוץ ממשרד התיירות שאין לי תוכניות לגביו. אמת ויציב. באמת, יש לי תוכניות לכל המשרדים, מלא. ממשלה שתתעסק, אבל בעיקר רוצה... בקורונה. אז אני רוצה לשאול, מה היית רוצה, נגיד שהיית מצטרפת לממשלה הבאה, והיא מתעסקת בעיקר בקורונה, מה יהיה חתום, מה יהיה רשום על שמך? מה המהלך שהיית רוצה להוביל? אבל זה לא עובד ככה. אני באמת אומרת, זה לא נכון לחשוב ככה. צריך לחשוב לא עליי, מה אני הייתי רוצה להוביל, אלא מה צריך. ומה שצריך זה לתת... יציבות, ולתת לציבור משהו להאמין בו, ולתת לציבור תחושה שבאמת יש, אפשר יהיה לצאת מהשואה הכלכלית, המילה שואה היא בעייתית, זוועה הכלכלית. באמת, מהבור הכלכלי הנורא שהציבור, שאנשים נמצאים בו באופן אישי, מהחרדות האיומות. אנחנו לא מספיק מדברות ומדברים על האספקט הנפשי של הקורונה. שאנשים פשוט, את יודעת, כל החיים שלהם התערערו, ולא לרגע, השגרה לא חוזרת. ילדות וילדים שנמצאים בבית אין ספור זמן, שאיבדו את היציבות של החיים שלהם. אז צריך לטפל בכלכלה, צריך לטפל בבריאות, צריך לטפל ברווחה. את יודעת שאנחנו מדברות על שירותי רווחה כל כך קורסים בימים רגילים, אז על אחת כמה אז וכמה. אז אחד הנושאים שעולים פה באמת במדד האיומים וההזדמנויות של המכון למחקרי ביטחון לאומי שמתפרסם לרגל הכנס, הוא שיש לראשונה מקום מרכזי לשסע הפנימי ולאתגר הפנימי בתוך מדד האיומים שמאיימים על ישראל. את חושבת שנכון לשנות את סדרי העדיפויות התקציביים בהקשר הזה ולקחת אולי מהביטחון ולהפנות לכלכלה, לחברה, לחינוך, לבריאות? אנחנו בשלב שאנחנו יכולים וצריכים לעשות את זה? קודם כל, את יודעת, גם ככה לוקחים היום הרבה כסף, פשוט שמים אותו במקומות הלא נכונים. נגיד עכשיו, שנתניהו פתאום רוצה לחלק כסף כסוכריות לבחירות, אם את אותו כסף הוא היה לוקח ונותן לבתי החולים שבאמת קורסים, זה כבר שימוש יותר נכון בכסף שעל פניו יש אותו. אפשר להביא כסף גם בלי לפגוע בתקציב הביטחון. לא בטוח שאפשר להוסיף לתקציב הביטחון, אבל אפשר להוסיף כסף גם בלי לפגוע בו. מה שברור הוא שצריך להשקיע כסף בחברה הישראלית. אנחנו למדנו, את יודעת, כל כך הרבה שנות נתניהו וכלכלה ימנית רעה, שאת אומרת לאנשים שצריך להשקיע להם בשירותים החברתיים, והם אומרים לך, אבל מאיפה הכסף? כאילו הם הגזבר. ואנחנו הפסקנו להבין שכשאת משקיעה בחברה, את מקבלת אנשים יותר בריאים, יותר חסונים, יותר מייצרים, יצרניים, ואת מקבלת חברה יותר טובה. במקום זה, אנחנו מחלישות לגמרי, מחלישות ומחלישים את הבסיס של הביטחון הלאומי הכי משמעותי שלנו, שזה האזרחיות והאזרחים הישראלים. בנאום הזכייה שלך, ביום ראשון, נאום הבכורה שלך, את קראת בפומבי לארצות הברית, לחזור לאיראן, למסע ומתן עם איראן, גם לפלסטינים במונחים אמריקאים, הייתי אומרת שאת יותר צדיקה מהפיפיור, כלומר, את ממש קוראת להם ללכת לקו שהוא אפילו יותר מהקו שהאמריקאים, ממשל ביידן, שוקל לאמץ ברגע זה, אבל עומד פה הרמטכ"ל ואומר, הסכם הגרעין הוא הסכם רע. זאת זכותו של הרמטכ"ל, לדעתו, כמובן, אין לי, את יודעת, הוא, יש לו תפקיד, אבל אני במקום אחר, אני מסתכלת על אינטרסים בצורה שונה מהרמטכ"ל, אנחנו לא באותה פוזיציה, בכל הכבוד. אני לא קראתי לארצות הברית לחזור למסע ומתן, אני אמרתי שמפלגת העבודה בראשותי תתמוך בהסכם מחודש, שיעשה בדיאלוג עם מדינות המפרץ, כי עכשיו אנחנו במקום שאפשר למנף את הסכמי אברהם, ויש פוטנציאל להסכמים נוספים, ותיקח הסכם שיקח בחשבון עוד בעיות, לא רק את הגרעין, אבל את הגרעין צריך לרסן. מאז שבגלל ההשפעה של נתניהו, ארצות הברית פרשה מהסכם הגרעין, השארת האורניום משתוללת, ואיראן יותר קרובה לגרעין ממה שהיא הייתה אי פעם. במובן הזה, צריך להגיד בכל רם, הכישלון של נתניהו, בדבר שהוא כאילו הדגל מספר אחת שלו, הגרעין האיראני הוא כישלון מהדהד. האיראנים יותר קרובים לגרעין,
הם יותר קרובים אלינו לגבול. חמאס התעצמה בתקופת שלטונו של נתניהו. פתרון שתי המדינות לא התקדם, אם לא התרחק אפילו. הוא כישלון מבחינה ביטחונית. העמדה שלך, אבל היא מאוד מאוד חריגה, גם במערכת הפוליטית, וגם כמו ששמענו, זאת כבר לא העמדה של צמרת צהל. כשאלה התנאים, כלומר, כשהצמרת הישראלית כל כך מתנגדת להסכם עם איראן, בעוד ממשל ביידן, זה מה שהוא מחפש. האם אנחנו בדרך לאימות בלתי נמנע? ואם אנחנו בעצם הולכים לראות פה את שנות אובמה all over again, כמו שאומרים? אם כן, אז זאת תהיה טעות אסטרטגית איומה ונוראית. אחד האתגרים הכי משמעותיים של מדינת ישראל זה לחדש את הברית האסטרטגית עם ארצות הברית. נתניהו סיכן, בצורה מפורשת, סיכן את הברית הזאת. לתדהמתי ולשמחתנו ולמזלנו, עושה רושם שביידן והריס לא עושים חשבונות היום עם ישראל. הם לא באים ואומרים להם, בואו, תוכיחו לנו שאתם ראויים מחדש לברית הזאת, אלא הם על פניו באים ועם אותה ברית ישנה. אסור לישראל להסתכן בזה שהם יעליבו ויפגעו במפלגה הדמוקרטית פעם שנייה ברציפות, כי ההרס הזה עלול להיות באמת באמת עמוק ויסודי והרסני למדינת ישראל. עוד דבר, מדינת ישראל, ממשלת ישראל צריכה לנצל את הנוכחות היהודית המשמעותית בתוך ממשל ביידן כדי להתחיל לשפר חזרה את היחסים עם יהדות ארצות הברית. זה החצי השני של העם היהודי. הם חצי מאוד משמעותי, א', מבחינת אנחנו מדינת העם היהודי, מה השאלה פה? והדבר השני, גם מבחינה אסטרטגית לארצות הברית. רובם המכריע דמוקרטיות ודמוקרטים. בכל הכבוד, מדינת ישראל צריכה להתחיל לעבוד בשכל ולא ולא בשכל. טוב, אז נחזור ליהודים, אבל שכאן אצלנו, שערבים לא פחות, אנחנו שבוע לסגירת הרשימות, מפלגת העבודה באמת מתרוממת, אבל בכל זאת, צריך להגיד, התרוממת לארבעה מנדטים. מתי תגיעי לשלב החיבורים והייחודים? מתי זה יקרה? לא נשאר עוד הרבה זמן. במדינת ישראל יש מסורת של לסגור רשימות ממש, את יודעת, ככה, על היום. יש מספיק זמן. ביום שני יש לי פריימריז לרשימה, שאני מאוד גאה בזה ומאוד שמחה בזה. בעצם מפלגת העבודה איתי היחידה שתעשה תהליך דמוקרטי אמיתי של בחירה. ואני רוצה קודם כל באמת להגיע למצב שלא, אין יותר סימן שאלה האם מפלגת העבודה עוברת או לא עוברת את אחוז החסימה, שיהיה ברור שהיא כבר עומדת בזכות עצמה, היא גוף רלוונטי, ואז אני שומרת על ערוצים פתוחים עם כולם כל הזמן. ונמצא את הדרך הטובה ביותר לעשות את השיתוף פעולה הזה. היה כשרק נבחר, לפני שנבחרת, אז ההנחה הרווחת הייתה שאת תצטרפי למפלגת הישראלים של חולדאי, וזאת לא ההנחה כרגע, נכון? לא יודעת, אנשים כל הזמן מניחים ודברים, ואני כל הזמן מוצאת את עצמי מכחישה כל מיני דברים שמתפרסמים. תראי, יש הרבה אנשים ראויים ומוערכים מסביב. ואני באמת מדברת עם כולם, ויש לי מחויבות למנוע אובדן קולות בגוש. אני עוד פעם אומרת, קודם אני צריכה להעמיד את מפלגת העבודה לרגליים, ואז נראה מה הקונסטלציה הנכונה. אבל את רוצה להוביל את הרשימה? אני באמת אמרתי לך כמו קודם. זה פחות, יש לי חזון מאוד ברור מה אני חושבת שצריך להיות במדינת ישראל, מה צריך להיות לציבור הישראלי. בסוף כשזה יורד לפוליטיקה של איך מאמימו, לא יודעת לענות לך כרגע איך זה יבוא לידי ביטוי. טוב, שאלה אחרונה לסיום. אני לא יכולה להתעלם מזה שאת האישה היחידה שמדברת איתי מתוך רצף של כמה ראשי מפלגות. את חושבת שיש דבר כזה הצבעה נשית? את חושבת שנשים ירצו להצביע לך? א', חלום שלי שנשים ירצו להצביע לי, ב', חלום שלי שגברים ירצו להצביע לי. הייתה הצבעה נשית מובהקת במדינת ישראל פעמיים. פעם אחת, כולנו זוכרות כשציפי לבני הייתה מועמדת לראשות ממשלה, ופעם שנייה, לא תאמיני מתי, כשגולדה הייתה מועמדת לראשות ממשלה, בראשות מפלגת העבודה. אז אני רק יכולה לקוות שאני, באמת, את יודעת, אני מאוד נאבקת למען זכויות נשים, אבל אף פעם לא רציתי שזה יבוא לחשבון אף אחד אחר. ובכלל אני רוצה להגיד לך דבר אחרון. אני אומרת את זה כפמיניסטית שהראשונה שמכירה בכך שפעמים רבות אפליה מגיעה היא קשורה לקבוצות המוצא שלך או הייחוס. אבל היום במדינת ישראל השיח הזהויות הפך להיות דבר מחריד שגורם נזקים איומים, שבמקום להתמודד ביחד עם הקורונה, עם משבר כלכלי, אז את רואה שקבוצות משוסות זו בזו, החרדים הם עכשיו יותר נכנסים בחרדים ממה שהיו נכנסים קודם בערבים, וכל הזמן משווים, למה אתם צועקים עלינו? תסתכלו עליהם. לא, זה רע מאוד, ממש לא.
הגיע הזמן להפסיק לדבר במונחים האלה. גם מי שחרדי הוא לא רק חרדי, גם מי שאשכנזיה היא לא רק אשכנזיה. בואו, האינטרסים המשותפים שלנו הם כל כך הרבה יותר רבים. הצרכים של בני בנות אדם, צריך להסתכל על אזרחיות ואזרחים, לדבר במונחי שוויון, גם בחובות ובוודאי ובוודאי בזכויות, והגיע הזמן שתהיה ממשלה שככה מתייחסת לציבור שלה. טוב, חברת הכנסת מרב מיכאלי, יושבת ראש מפלגת העבודה, תודה רבה. תודה רבה, טל.